פרק ה. שמעו זאת הכהנים, והקשיבו בית ישראל, ובית המלך האזינו, כי לכם המשפט, כפח הייתם למצפה, ורשת פרוסה על תבור. ושחטה סתים העמיקו, ואני מוסר לכולם. אני ידעתי אפרים, וישראל לא נכחד ממני, כי עתה הזנית אפרים, נטמע ישראל. לא ייתנו מעלליהם לשוב אל אלוהיהם, כי רוח זנונים בקרבם, ואת אדוני לא ידעו. וענה גאון ישראל בפניו, וישראל ואפרים ייכשלו בעוונם, כשל גם יהודה עמם. בצונם ובבקרם ילכו לבקש את אדוני ולא ימצאו חלץ מהם. באדוני בגדו, כי בנים זרים ילדו, עתה יאכלם חודש את חלקיהם. תקעו שופר בגבעה, חצוצרה ברמה, הריעו בית אבן, אחריך בנימין. אפרים לשמה תהיה ביום תוכחה, בשבטי ישראל הודעתי נאמנה. היו שרי יהודה כמסיגי גבול, עליהם אשפוך כמים עברתי. עשוק אפרים, רצוץ משפט, כי הועיל הלך אחרי צו. ואני חעש לאפרים וחרקיו לבית יהודה. וירא אפרים את חוליו, ויהודה את מזורו, וילך אפרים אל אשור, וישלח אל מלך ירב, והוא לא יוכל לרפוא לכם, ולא יגהם מכם מזור. כי אנוכי חשחל לאפרים, וחקפיר לבית יהודה, אני אטרוף ואלך, אשא ואין מציל. אלך אשובה אל מקומי, עד אשר יאשמו וביקשו פניי, בצר להם ישחרוני.